טוב לכם. אין דרך קלה לומר את זה. כהנא חי. הרב מאיר כהנא, האיש שניסח את השוליים הקיצוניים והגזעניים של הפוליטיקה הישראלית, נרצח מזמן, אבל האידיאולוגיה שלו מתפשטת. בשנות ה-80 לא היה פוליטיקאי מוקצה מהרב מאיר כהנא. הסלידה מתנועת כך שהקים והנכונות להילחם בה היו נחלת הכלל. 30 שנה אחר כך, המורשת הכהניסטית חיה ובועטת ומתרחבת. לא כולם קוראים לזה כהניזם, אבל העקרונות זהים. התחקיר שלנו מנסה לפצח את דמותו של כהנא. האנשים הקרובים אליו מספרים איך היהודי האמריקני לימד את ארצות הברית מהי הגנה ובריונות יהודית, ואיך מתח גם בישראל את הגבולות עד לקצה. אנשים שרדפו אחריו, השב"כ, יריביו הפוליטיים, מספרים על אדם שייצר קמפיין ויראלי הרבה לפני עידן הרשתות החברתיות. איש ששמו הפך למותג בחייו ולסמל אחרי הרצחו. סרטן של רוני זינגר ונעמה שביט, תחקיר אסיה לבטוף. דמוקרטיה? אני לא פרייר. יש ניגוד מוחלט בין הדמוקרטיה המערבית לבין הציונות. הם מפחדים. הם יודעים שלנו העתיד. שרץ. כשהוא מדבר יוצאים מהאולם. זה לא חלק מהשיח הלגיטימי הדמוקרטי. הקמפוס חייב להציל אמונים. הגישה שלו היא גישה מאוד פשוטה וישירה. אני בעד דמוקרטיה לכל יהודי, אבל לא לערבים. לגרום ליהודים לשנוא ערבים כדי לגרש אותם מפה. רבותיי, לבנות רק מיהודים, לא מאנשי השם. אני משתמש בפתרונות שהם לא דמוקרטיים כדי לשמור על המדינה היהודית. בעצם תפיסה שאומרת שמה שצריך להיות פה זה מדינת הלכה. אנחנו לא נוותר, אנחנו לא נתפשר, אנחנו הולכים עד הסוף איתם. הוא פשוט הרעיב את הציבור, הריצו אותו ברמות באמת מטורפות. היו מוכנים למסור את נפשם בשבילו. הוא איש בורקן. אלה אנשים שעושים היסטוריה. לא תהיה ממשלה בלי כהנא. ואיזו ממשלה זאת תהיה. איזו ממשלה זאת תהיה. בשנה הבאה יציינו תומכיו של מאיר כהנא 30 שנה להירצחו. ולמרות השנים שחלפו ואף שהתנועה שהקים הוצאה אל מחוץ לחוק, האיש ששמו הפך שם נרדף לגזענות ופרובוקציות, נוכח היום בחברה ובפוליטיקה הישראלית יותר מאי פעם. אני רואה שהרבה נוער שלא היו חיים כשהרב כהנא היה חי, יודעים לדקלם אותו, לומדים את המשנה שלו. תנועות שממשיכות את דרכו פועלות באין מפריע, וכמה מהרעיונות שלו, שהיו בעבר מוקצים בעיני הימין והשמאל כאחד, התנחלו עתה לא הרחק מלב הקונצנזוס. היום הוא היה בסדר גודל של 10-12 מנדטים. האקורד האחרון, לפחות בינתיים, הגיע בבחירות האחרונות כאשר רשימת עוצמה יהודית, בעלת שורשים כהניסטיים, התמזגה לתוך איחוד מפלגות הימין בברכת ראש הממשלה וסייעה לרשימה להיכנס לכנסת. בלי כהנא, הציונות הדתית הייתה מיוצגת היום עם אפס מנדטים. If we are hit, we hit back. בעזרת אנשים שהיו לצידו של כהנא וחומרי ארכיון אדירים, מגלה איך הפך רב צעיר מניו יורק לדמות שמטלטלת עד היום את ישראל. מה הייתה האסטרטגיה שעזרה לו לבנות את כוחו? ומה קרה לחברה הישראלית שמאפשר לרעיונות שלו להמשיך ולהתפשט? אם היום כהנא היה חי, הוא היה אומר, הצלחתי להגיע בוודאי, הרבה יותר רחוק מה שחשבתי? אין ספק בעניין. אם הוא היה היום חי, הוא היה מסתכל בעדנה על מצבו הפוליטי. תלמידיו של כהנא, כולם. גם מיכאל בן ארי, גם איתמר בן גביר, גם ברוך ברזל. מה המורשת? אהבת ארץ ישראל, לגירוש האויבים. כולם מגיעים עם מסר אחד, לא ניתן לבג"ץ לנצח. הרב כהנא היה דוגל, מי שלא נאמן לארץ, שיגורש. הפרקליטות של מסטלבליט.
ערבי, בסופו של דבר, הוא לוקח מאיתנו ואוכל מאיתנו ושותה מאיתנו, בסופו של דבר, רוצח אותנו. שואלים אותי, אתה תלמיד של הרב כהנא? אני אומר בוודאי, מי פה תלמיד של הרב כהנא?